אני אוהב ירקות, כתבה ריקי זקן. אדום כמו עגבניה, צהוב כמו תירס, כתום כמו דלעת, המלפפון ירוק, אתנון בפנים לבן, בחוץ סגל, סגול כמו סלק, יש פלפל צהוב, יש פלפל אדום, יש פלפל ירוק, ולאבוקדו יש גלעין גדול מאוד. אני אוהב ירקות, תזמורת הכפר, כתבה ריקי זקן. מלפפונים וחצילים בחליל מחללים, וחמניות ותותים בנבל פורטים, פלפלים ירוקים במצלתיים מקים, הגזרים בכינור מחנרים, תפוז ולימון מצלצלים בפעמון, יחד עם צליל ומיטב תוקעים בשופר, זאת תזמורת הכפר. בראשם מנצחים אבטיחים, ערב בפרדס, כתבה ריקי זקן. ירד לו הערב כחלחל ונוצץ, ירד לו הערב על כל הפרדס, והיו עננים וכעת הם אינם, כוכבים באו להראות את עצמם. אשכולית נפוחה מן העץ צנחה,
והזמינה חבריה המתוקים והטובים לצנוח הערב מן העצים. צנח לו תפוז, צנחה קלמנטינה, פירות הדר הצטרפו לקונצרטינה. יחד עם אשכולית נפוחה, לימון צהבהב ומנדרינה הפוכה. פירות הדר מתוקים וטובים התאספו בפרדס מעט רטובים. כי יש גשם בחוץ ורוח לא נחה, ואשכולית מן העץ צנחה צועלת משמחה. הזמינה את חבריה ברינה וגם את שבלולי הגינה שהצטרפו נא לקונצרטינה. והערב כחלחל ונוצץ, יש מסיבת פירות הדר היום בפרדס. סלט ירקות, כתבה ריקי זקן. כולם אוהבים עגבניות, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. העגבניה אדומה, הגלגלה והסיסית. העגבניה היא אלוהית. כולם אוהבים מלפפונים, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. המלפפון ירוק, מריח, מרחוק. מלפפון טעים, מלפפון מתוק. כולם אוהבים פלפל גמבה, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. פלפל אדום, פלפל ירוק, פלפל צהוב. פלפלים עושים לכולם טוב. כולם אוהבים סלט ירקות, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. כולם אוהבים ירקות חתוכים, ירקות בשלל צבעים. ירקות מעובבים, כולם אוהבים. כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. פירות יבשים, כתבה ריקי זקן. פירות מתוקים, פירות יבשים, בט"ו בשבט את השולחן מקשטים. משמש כתום ביישן, צימוק כתום קטן, תאנה יפה ודובדבן. פירות מתוקים, פירות יבשים, בט"ו בשבט את השולחן מקשטים.
אננס צהוב נחמד, ובננה ליד, שזיף בלי גלעין, חמוצית, גם מוכמנית. פירות מתוקים, פירות יבשים, בט"ו בשבט, את השולחן, מקשטים. הרימון, כתבה ריקי זקן. הרימון, היום שמח, על העץ אדום זורח. כתר, על ראשו, התקשט לכבוד חגו. שמח הרימון, בבטנו חבוי מטמון, גרגירים המון. קטנטנים ואדומים, אחד אחד אותם מפריד. הרימון היום שמח, משאלה וברכה שולח. מתוך פתנו האדומה, גרגר ועוד גרגר, מאחל שנה קסומה. שנהיה מלאים במעשים טובים ממון, כגרגירי הרימון. ארץ זבת חלב ודבש, כתבה ריקי זקן. בארצנו ביקורים היום הבאנו. פירות הארץ עייפים, פירות הארץ המיוחדים. ארצנו היפה, ארץ זבת חלב ודבש. בארצנו שיבולת רוקדת בגננו. שיבולת נעה ברכות. שדות לבשו מלכות. בארצנו היום. ארצנו היפה, ארץ זבת חלב ודבש. שיר לשבעת המינים, כתבה ריקי זקן. שיר לחיטה ושעורה המחוללות בשדות. שיר לחיטה ושעורה בחג השבועות. שיר לגפן ותאנה רעננות. שיר לגפן ותאנה בחג השבועות. שיר לרימון שופע אסיס אדום. שיר לרימון בחג השבועות. שיר לבית מבשר השלום. שיר לבית שיר לשלום. שיר לתמר שיצא היום לרקוד. שיר לתמר בחג השבועות.
יום חג שמח. כתבה ריקי וקן. יום חג מגיח בין עננים. קרניים דקיקות, חמות ומחבקות, חודרות לכל החלונות. יום חג והשמש באה להאיר. יום חג והשמש יצאה לשיר. אל קולם רגש משיב זמיר, מזמרר ציוציו. יום חג עולה עכשיו. יום חג שמח על כולנו זורח. תהנו מן הריח, כי כל ניצן עבורנו פורח.